יוסף בן 17, יעקב אוהב את יוסף ומכין לו כותונת פסים, מה שגורם לקנאה ושנאה. יוסף מספר שחלם שהוא ואחיו בשדה והאלומות של אחיו משתחוות לאלומתו. הוא גם חולם שהשמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לו. האחים כועסים ויעקב גוער בו, אך לוקח אותו ברצינות. האחים רואים את הצאן בשכם ויעקב שולח את יוסף לבדוק מה שלומם. יוסף פוגש אדם שמספר לו שהאחים בדותן. האחים רוצים להרוג את יוסף וראובן משכנע אותם שיזרקו אותו לבור ומתכנן להוציא אותו אחר כך. האחים מפשיטים מיוסף את הכותונת וזורקים אותו לבור, ויושבים לאכול. ולפתע רואים שיירה של ישמעאלים, ויהודה משכנע אותם למכור את יוסף לעבד. ראובן חוזר לבור ומגלה בזעזוע שיוסף נעלם. אחי אחי שלי, אחי אחי שלי, אחי. האחים שוחטים תיש וטובלים את הכותונת בדם ומראים ליעקב שמתאבל על יוסף ולא מתנחם. יוסף נמכר לפוטיפר שר פרעה. יהודה יורד לעיר אדולם שבדרום ומתחתן עם בת כנעני ומוליד 3 ילדים. בנו הראשון מתחתן עם תמר אך נפטר, והבן השני אונן מתחתן עם תמר וגם נפטר. יהודה חושש לחיי בנו השלישי ושולח את תמר לבית אביה. כשיהודה מתעלמן הוא יוצא לגזוז את הצאן ותמר מתחפשת ויושבת בצומת. יהודה בא אליה ומשאיר אצלה חפצים אישיים כערבון לתשלום, אך אחרי שהם ביחד היא נעלמת. לאחר 3 חודשים מגלים שתמר בהיריון ומוציאים אותה לשריפה, אך היא שולפת את החפצים של יהודה והוא מבין ומודה על אשמתו שלא נתן אותה לבנו. לתמר נולדים תאומים, זרח ופרץ. השם שולח ברכה ליוסף והוא מתמנה למנהל משק הבית. אשתו של פוטיפר מנסה לפתות את יוסף, וכשהם לבד היא מחזיקה בבגדו והוא בורח. היא צועקת ומספרת שקרים והוא מועבר לכלא המלכותי. יוסף מתמנה למנהל הכלא, 2 שרי פרעה מושלחים לשם ומספרים ליוסף על חלום שחלמו. שר המשקים חלם על 3 ענפי גפן, מהם הוא סוחט יין לכוס פרעה, ויוסף פותר שבעוד 3 ימים הוא יחזור לתפקיד ומבקש שהוא יזכיר אותו לטובה בפני פרעה. שר האופים חלם שיש על ראשו 3 סלי מאפים שמהם אוכלות הציפורים. יוסף פותר שבעוד 3 ימים הוא יתעלה והעופות יאכלו את בשרו. היום השלישי חל יום ההולדת של פרעה והוא עושה כפי שיוסף פתר, אך שר המשקים שוכח להזכיר את יוסף. Happy Jews.